חף מפשע, רומן זדורוב לא רצח את העיר ראדה, זכרה לברכה. ההרצאה של אריק שנקלר. רומן זדורוב מודה בפני המדובב על כך שהוא רצח את העיר ראדה, זכרה לברכה. המילים, ההתנהגות ופעילותו בתא המעצר, המוקלטים ומצולמים, מהווים נדבך מרכזי בהרשעתו בבית המשפט העליון. אני מבקש לצטט את כבוד השופט זילברטל. הודעה, התוודות זו של המערער, ששני חבריי עמדו בהרחבה על כל היבטיה, ועל כן לא אשוב ואפרתם, היא הודעת אמת על פי כל המבחנים המשמשים אותנו לבחינת הודעות. אוסיף כי רק לעתים רחוקות נתקלים אנו בהודעה שניתן לומר עליה במידה כה גבוהה של ביטחון, שניתן לבסס עליה הרשעה. כל זאת נאמר מבלי להקל ראש בסכנה האינהרנטית שבהסתמכות על הודעת חשוד, שאני מודע לה היטב. הרבה אנשים מכובדים מצטרפים לעמדה זו. אציין את עורך דין אייל ירקוני ואת מר אביב דרוקר, ששניהם כתבו מאמרים על כך. לא אכנס כרגע לדיון מעמיק בהודעות, רק אציין שעמוס ברנס כתב בכתב ידו את הודעתו. למעשה לרומן זדורוב 3 הודעות, 1 בפני המדובב ו2 בפני השוטרים. זה לא מספיק, המחוקק דורש דבר מה נוסף. יש מחלוקת גדולה בין המומחים לגבי הפרשנות לדבר מה נוסף. האם יש צורך בראיות חיצוניות, או שניתן להסתפק בפרטים מההודעה ומעדות הנאשם. בית המשפט העליון הלך במקרה זה לפרשנות הקלה. במקרה של כבוד השופט זילברטל, השימוש בגישה המקלה הוא מפתיע, שכן כבוד השופט זילברטל לא מקל ראש בסכנה האינהרנטית שבהסתמכות על הודעת החשוד. יש מבחן נוסף שבתי המשפט חייבים לבצעו. אצטט מדברי כבוד השופט עמית. אם אין לרוצח אפשרות לבצע את הרצח, מבחינת זמן ומקום, לא ניתן להתחיל במסע הראייתי. דהיינו, בדיקת האליבי. מפי כבוד השופט דנציגר. אין חולק כי בזירה לא נמצאו ממצאים פיזיים אובייקטיביים הקושרים את המערער לרצח. בית המשפט המחוזי עמד על כך שבזירה לא נמצאו טביעות אצבע של המערער או שרידי DNA שלו, וכי לא ניתן היה למצוא התאמה בין השערות שנמצאו בתא, לרבות בידיה של המנוחה, לבין שערותיו. ראו עמודים 251 עד 263 להכרעת הדין הראשונה. האמור לעיל בדבר היעדר ממצאים פורנזיים ביולוגיים, קרי טביעות אצבעות ואו ממצאי DNA בזירת הרצח, אינו כל האמת, שהרי לא נמצאו גם ממצאים פורנזיים ביולוגיים הקושרים את רומן זדורוב לזירת הרצח שאינם בזירה עצמה. הנכון הוא שאין כלל ממצאים פורנזיים ביולוגיים הקושרים את רומן זדורוב לזירת הרצח של תאיר ראדה, זכרה לברכה. אני מבקש לדבר את טענת ההגנה המרכזית. אין ממצאים פורנזיים ביולוגיים, בזירה או מחוץ לזירה, הקושרים את רומן זדורוב לזירת הרצח של תאיר ראדה, זכרה לברכה, כי רומן זדורוב לא היה בזירת הרצח. נשים על מאזני הצדק את טענות התביעה ואת טענת ההגנה העיקרית. על כף אחת נשים את טענות התביעה, 3 הודעות, ידיעת פרטים מוכמנים ושקרי הנאשם בעדותו. על הכף השנייה נשים את טענת ההגנה המרכזית. רומן זדורוב לא היה בזירת הרצח. המסקנה החד משמעית היא שרומן זדורוב לא רצח את תאיר ראדה, זכרה לברכה. אוסיף ואומר שגם אם רומן זדורוב לא היה חוזר בו מהודעותיו, עדיין היה על בית המשפט לזכותו, שכן רומן זדורוב לא היה בזירת הרצח. חף מפשע, ההרצאה של אריק שנקלר. להזמנת ההרצאה שילחו מייל לאריק@ariksworld.com. תודה.